כשאני שוחררתי לא הסבירו לי כמו שצריך מה אני צריך לעשות. אמרו לי אתה צריך להחליט או עורך דין או המש"קית זה או ככה, תחליט מהר, הלחיצו אותי, גם המלחמה הייתה בפתח, היה הרבה חיילים שנפצעו. בסופו של דבר אני נזרקתי, והדבר היחיד שהיה לי זה לפנות לעורך דין בשעת הלחץ. אני אגיד גם שאני עם הורים עולים חדשים שבסוף הם לא, בגלל זה רציתי להוסיף על מה שהיא אמרה שמה, על העולים החדשים, שלי אין שום ידע מבחינת צבא. אני התגייסתי לצבא, מה שלמדתי זה מה שחוויתי, מה שראיתי, מעבר לזה לא ידעתי כלום. אז להפך, עוד יותר בזה שאתה נפצע, שאתה אתה לא מקבל את הזכויות שלך, אתה צריך להילחם שם, לדבר עם הצבא, לקבל את הזכויות. אז בתור משפחה שלא מבינה, אני לא מוכר שנתיים וחצי אני לא מוכר. אני פניתי לעורך דין בתחילת הדרך. אני פניתי, הנה אני... אז רגע, אז אני אגיד לך מה. אז רק שנייה. רגע, אני חייב... אז בוא תסיים, בסדר? אני חייב להגיד את זה. אין בעיה, אני חייב לסיים את זה. בתור בן לעולים, שאני אין לי מושג ולהורים בכלל אין מושג, פונים לעורך דין, היא לוקחת סכום מטורף, היא יודעת שאתם בשעת לחץ, והיא מחתימה אתכם על מסמכים, ואפילו לא שולחת אותם אליך כדי שתוכל לעבור עליהם עוד הפעם, כמו שצריך. בסוף אתה חותם בשעת לחץ, אומרים לך תחליט, לפני שאתה משתחרר. אני השתחררתי, אני במשך 2.5 לא מוכר, אני תופס טרמפים לטיפולים, אני אמור לעשות טיפול יום ואני לא עושה את זה. יום, פעם בשבוע אני תופס טרמפים, אנשים טובים שעוזרים לי. אני מגיע, זה נשמע נורמלי שאני מגיע בטרמפים לטיפולים, אני אמור לקבל נסיעות, וגם כשהייתי איתה בתהליך, במשרד הביטחון, לא קיבלתי את הדברים. אני רק אגיד את זה וזה האחרון. הגעתי למצבים שאני מגיע למשרד הביטחון ובוחר להם במשרדים ומתחנן, תיתנו לי טיפול, תיתנו לי נסיעה. עורך דין שלקחה לי את הכסף ולא עשתה את העבודה, זה גם הייתה חלק מהעבודה שלה.